ריקוד גלי ואנחנו עם השרה מאי גולן, שלום. שלום. דעת, את מגיעה לכאן, הישר מישיבת הממשלה, קצת על החיבור, על המעבר הזה. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאני מברכת על ישיבת הממשלה שהייתה היום, שבהם, בישיבה הזאת, בעצם העברנו חוקים, באמת, החלטות מבורכות למען ירושלים, למען העתיד שלה, למען חיזוק הצביון שלה והריבונות שלה. ובשבילי זה היה בלתי נמנע להגיע לכאן היום. כי קודם כל לחזק, אבל לצאת הרבה יותר מחוזקת. אתה ראית את הבנות המדהימות האלה ואת הנערים המדהימים האלה, ובכלל את כל הארץ שהגיעה, מהארץ ומהעולם שהגיעו לחגוג את יום ירושלים. תראה, אין לי ספק, אנחנו בזמן קשה לעם ישראל. אנחנו לא רק כואבים, אנחנו פצועים. אבל לרגע לא נשכח למה אנחנו פה. אנחנו פה כדי להגן על עם ישראל, על הדורות הבאים שיבואו לפה בעזרת השם. לא ניתן לאף אויב רע, זר, אכזר ונאצי להוריד לנו את העובדה שאנחנו פה עם אחד ויחיד ולא, ואין בלתו. זהו, כי ראיתי ברשת תגובות, תיעוד של אחת העשרות רוקדות ביום הזה, ביום ירושלים, ואנשים אומרים איך אפשר לרקוד כשהמדינה קורסת. אז אני אגיד לך איך, לא איך, חייב, חייב. למה? אני לא יודעת את מי ראית, גם אני רקדתי פה על הבמה. אנחנו לא נפסיק להיאבק עד הניצחון המוחלט שבו נחסל את כל הנאצים בחמאס. לא נפסיק לרגע להיאבק עד אשר נחזיר את כל החטופות והחטופים. לא נפסיק להתפלל לשלומם של כלל הפצועים והפצועות וכוחות הביטחון. אבל אל לנו ליפול לייאוש. אל לנו לתת לאויב לנצח את ניצחון הרוח, שהוא הניצחון החשוב מכל. אסור לנו לשבור, אסור לנו לשבור את עם ישראל, את הבנים והבנות שלנו, את כל מי שחזק פה ומחזק אותנו. הדם של הגיבורים והקדושים והקדושות שלנו לא נפל לשווא. אם אנחנו ממשיכים את דרכם ואת צוואתם, זה רק כדי להמשיך את השמחה בעם ישראל.